לפני בערך 50 שמה, כשעמדנו רועדים בחתונה, והיום בלי עין הרע אתם רואים. הוא 80 והיא 70. בפגישה לפני כ-50 שמה היא פתחה אז את הפה לראשונה, ומאז הוא לא נסגר, נו אתם יודעים. הוא 80 והיא 70. כל הבוקר על ספסל בגן נוחר, כשעוברת צעירה הוא מתעורר, ובראשו מיד עולים ההרהורים. אך הוא 80 והיא 20. כן, תמיד הייתי קצת רודף שמלות, גם היום להסתכל נעים מאוד, לפעמים אני נגרר אחרי אלמה, אבל בעצם לא זוכר כבר בשביל מה. נכון. כשאני אומרת קר לי ואגום, הוא מביא בקבוק של גומי לחימום. פעם החימום היה הרבה יותר נעים, אך הוא 80 והיא 70. אז מה קרה? 70? למחרת החתונה והחיוך, כבר ידענו השידוך, נו הוא לא שידוך, אז החלטנו מתגרשים, בלי ענייני. אבל עד שאתה זז כבר יש נימי. באמת? למה לא מספרים לי שום דבר? את מסתירה ממני כל הזמן. נפגשנו אז לראשונה, לא נפרדנו כבר כ-50 שנה, עוד מעט וניפרד כבר מן הסתם. אני לשם והוא לשם, אני לשם והיא לשם. לא, אני לא, אני לשם, לא, אני, לא, את, אני, את לא תהיה, שרייניש! חמישים שנה יחדה. נו, מה לעשות? התרגלנו זאת לזה. וזה היא לעזור. כך נמשיך לשבת יחד. היא 90 והוא